בברר, שהזכרת מה שהיה בברר. היה קרב, והייתה שחיטה. אז אם אתה יכול להגיד קצת מה היה... לא, אני לא רוצה להיכנס לדברים האלה, עזוב אותי. זה לא דברים שנכנסים אליהם. למה? מפני שאני עשיתי את זה. למה? אפשר לחשוב שנלחמו עם הפלסטינים. לא היו קרבות, כמעט שלא היה. בברר היה קרב, פה ושם היו קרבות. יותר צפונה. אבל קרבות גדולים לא היו. למה? מפני שהם לא היו בעלי כושר צבאי. הם עצמם הם היו כל כך עניים, כל כך מסכנים, שהם לא היה להם, גם נשק לא היה להם. מי נתן להם נשק? היו להם קרחדנים בתקופת הטורקים אולי. ואנחנו כן גירשנו אותם, בגלל האידיאולוגיה הציונית. חד וחלק. אבל הארץ לא הייתה ריקה, כמו שסיפרו לי בילדותי. כן? בילדותנו סיפרו לנו כל מיני סיפורים, כל מיני מעשיות. הארץ לא הייתה ריקה אף פעם. אני ראיתי, אחרי שבאתי בצפון, ראיתי כפרים שהכרתי אותם, הרוסים, כן? ואחרי כמה שנים, גם עלו עם בולדוזרים כדי שלא יישאר כלום, ונטו עליהם עצים. והיו כפרים שלווים ושקטים, כן? שהגיע להם להישאר על אדמתם, כמו שהם היו 5,000 שנה קודם.